לערבב אותם. הנה, אז רואים שפס צבע הוא אחיד. חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, והיום אני רוצה לעשות סקירה קצרה על המכשיר התזה וגנר M250. בעצם אני כבר עבדתי עם המכשיר הזה, אתם יכולים לראות שהוא קצת מלוכלך. אני צבעתי קרוב ל-1500 מטר מרובע של צבע סיד על התקרות, וצבעתי קרוב ל-500 מטר של צבעים אקרילים. אני רכשתי את המכשיר הזה במיוחד לצביעה של התקרות. תקרות גדולות קשה לעשות ברולר, צבעים מתייבשים, אתה לא מספיק לגלגל את זה היטב, לכן לצביעה של התקרות קניתי את המכשיר הזה. אז בעצם ככה, וגנר M250, בעצם יש גם אותו מכשיר וגנר M350, פשוט וגנר של M350 זה אותו מכשיר שהוא נמצא על הסטנד עם הגלגלים, יותר קל להעביר אותו ממקום למקום. ולווגנר M350 יש צינור ארוך. למכשיר וגנר M250 יש צינור של 9 מטר, ולווגנר M350 יש צינור של 15 מטר. אז זה בעצם ההבדל העיקרי, אורך הצינור וגלגלים. עכשיו, מה מיוחד במכשיר הזה? מיוחד במכשיר הזה שהוא עובד בלחץ נמוך. הוא עובד, הלחץ המקסימלי שמכונה מסוגלת לייצר זה 110 בר. אם מכונות קלאסיות עובדות בלחצים של 180 בר, 200 בר, מכונה הזאת מסוגלת לייצר אותה תוצאה באמצעות 110 בר. פשוט הכל תלוי בדיזות. למכונה הזאת יש דיזה מיוחדת. זה דיזה של לחץ נמוך, באנגלית זה נקרא LP, Low Pressure, או ש-FFLP, Fine Finish Low Pressure, ואז באמצעות דיזה של לחץ נמוך, דיזה של וגנר בצבע ירוק, אנחנו מסוגלים לעבוד בלחץ יותר נמוך ולייצר אותה תוצאה בעצם. יש אפילו בעלי מקצוע שמעדיפים לעבוד בלחץ נמוך, כי בלחץ נמוך יש פחות ספרי באוויר, ויותר קל לעבוד. עכשיו, הבנו שבאמצעות דיזה מיוחדת, באמצעות לחץ יותר נמוך, אנחנו מסוגלים להגיע לתוצאות יותר טובות. מבחינת המכשיר, ככה, נמשיך הלאה. אז למכשיר מגיעות שתי דיזות בסט. דיזה 517 לצבעים
לצבע סיט, לצבע אקרילי, סופר אקריל, לוונדר ספיד, לנירו אקריל, לצבעים אקריליים ולצבעים אחרים על בסיס מים. וגם דיזה 311. דיזה 311 זה לחומרים דלילים כמו בונדרול או פריימר S. אפשר גם להטיס בונדרול, אפשר גם להטיס פריימר S. את הצבע יסוד מקשר. עכשיו, למכשיר יש פילטרים. הפילטר הראשון נמצא פה בצינור יניקה, ותפקידו בעצם לשמור על המכונה שלכלוך לא ייכנס לתוך המכונה ולא יעשה תקלה. פילטר שני נמצא כאן בתוך האקדח, ותפקידו לשמור על הדיזה, שדיזה לא תסתם במהלך העבודה ואני אוכל לעבוד בלי תקלות, בלי להפסיק את העבודה. הטיפ חשוב מאוד מתוך החוות דעת שלי, זה בכל אופן לסנן את הצבע. אם אנחנו לא מסננים את הצבע, הלכלוך מסתבר פה בתוך הדלי מסביב לפילטר, הוא פשוט מסתבר מסביב לפילטר והוא מפריע למכשיר לשאוב את החומר. המכונה נקייה, אין לכלוך בפנים, אבל עדיין למכשיר יהיה קשה לשאוב את החומר אם יש לכלוך בתוך הצבע, וזה יעשה פה סתימה ליד הפילטר. וכמובן גם כאן יש את הרשת שהיא יותר גדולה, ובתוך הפילטר יש את המש, את הרשת יותר קטן. נגיד לדיזה 517, לדעתי זה פילטר 60 מש, פילטר לבן. אז יכול גם לעבור פה לכלוך קטן ולהגיע לפילטר, ופילטר הזה זה גם יכול להיסתם. ואם פילטר הזה נסתם, זה כבר יכול לגרום לתקלות במהלך העבודה, זה יכול לגרום לירידה בלחץ, לירידה בתוצאות, זה מכשיר יכול להתחיל להוציא פסים כאלה מהצד, זה נקרא שפם את הפסים האלה. זה אפילו יכול להרוס את העבודה. לכן המסקנה שלנו בכל אופן חשוב לסנן את הצבע ולעבוד רק עם הצבע נקי לגמרי. עכשיו מבחינת הצבעים, אני מטיס רק צבעים על בסיס מים. אני דיברתי עם טכנאי של וגנר, הוא אמר בשום פנים ואופן לא להכניס לתוך המכשיר הזה צבעים על בסיס טרפנטין. כי יש שם איזשהו אטם בתוך המכונה שהוא יכול להיהרס מהטרפנטין, מהטינר, כי זה אוכל את הפלסטיק. כאן בתוך המכשיר יש כיס כזה נחמד, שבתוכו אפשר לשמור דיזות. מפתחות ופילטרים. עכשיו, מבחינת הפרטים כלליים, אז ככה למכשיר יש משקל של 7 קילו, צורך הספק של 550 ואט, יכולת לייצר עבודה זה 1.25 ליטר בדקה, זאת אומרת שאם אני לוחץ על ההדק, ולא עוזב במשך דקה, המכונה יכולה להוציא 1.25 ליטר של צבע. זאת אומרת שבשתי דקות אני יכול לצבוע בעצם 15 מטר מרובע. אז ככה, קודם כל נחבר את הצינור למכשיר. בשביל זה צריך מפתח 17. חשוב להדק הכל כמו שצריך, מכיוון שיש לחץ בתוך המכונה, ושהכל יהיה הדוק היטב. כמובן לא להפעיל יותר מדי כוח בשביל לא לשבור משהו. אחר כך נחבר צינור יניקה. כאן יש שתי נקודות. פה יש מהדק גם. ככה אחרי חיבור לסגור את המהדק. וכמובן פה יש נקודה יותר קטנה. ובסוף לסגור את המהדק. חשוב לוודא שהרשת נמצאת במקום, כי אפשר להוריד אותה, יכולה להתנתק. אז ככה, צינור מחובר למכשיר,
צינור יניקה גם מחובר למכשיר. עכשיו צריך לחבר את האקדח לצינור. אז קודם כל נרכיב את הפילטר. אני מרכיב עכשיו פילטר לבן, כי אני משתמש היום בדיזה 517. אז אם אני לא טועה, לדיזה 517 צריך פילטר של 60 מש, פילטר לבן. כאן יש את הגוף של הפילטר, מכניס פילטר לחלק הקצר של הגוף, תופס אותו שם, הוא נתפס, יש קלק, את הפילטר נתפס, ועכשיו סוגר את הגוף של הפילטר. וצריך עכשיו לתת הידוק, כי אמרתי יש לחץ במכונה, אז חשוב שהכל יהיה סגור היטב, כמובן בזהירות, לא להפעיל יותר מדי כוח בשביל לא לשבור משהו. אז בשביל זה אני צריך מפתח 17, תופס כאן, ואני צריך מפתח 14, ועכשיו צריך לתת הידוק קטן. הנה זה מהודק. עכשיו נחבר את הפילטר לאקדח, וניתן פה הידוק קטן עם מפתח 14. ועכשיו אנחנו צריכים לחבר את האקדח לצינור, או ככה. נסובב את האקדח פשוט. וגם פה צריך לתת הידוק, שהכל יהיה סגור הרמטי. בשביל זה אני צריך מפתח 13 ו-17. ככה נותן הידוק קטן. עכשיו, אם אתם צובעים בלי מעריך, אז פשוט אתם לוקחים את הבית דיזה, לוקחים את הדיזה עצמה, מכניסים אותה פה, וסוגרים את הבית דיזה. בלי מפתח, עם יד. עם יד זה מספיק טוב. הדיזה מסתובבת פה. גם דיזה מסתובבת בפנים. אם דיזה נסתמה במהלך הצביעה, אני נותן סיבוב הפוך, לוחץ על ההדק, ובעצם באמצעות לחץ אני מנקה את הדיזה. פשוט צריך לכוון למקום שלא חבל עליו. לאיזה ניילון, למשהו מכוסה או לתוך הדלי, שהיריקה יהיה לשם. לא על הקיר, לא על השטח שאנחנו צובעים. כמובן כאן ניתן לסובב את הדיזה בשביל מצבים שונים בצביעה. אם אני צובע ככה, אז זה מסובב ככה, יש רסס שיוצא בכיוון הזה, ואם אני עושה ככה, יש רסס שיוצא ככה בכיוון הזה. נגיד מלמעלה למטה אני צובע. בסך הכל צריך 4 מפתחות למכשיר הזה, זה מפתח 17 מילימטר, 13 מילימטר, 11 ו-14. אני במיוחד הבאתי מפתחות כאלה בשביל לא להרוס תאומים עם מפתח שוודי. עכשיו אני צובע עם מעריך, מעריך לא מגיע בסט. קניתי אותו בנפרד בשביל לצבוע תקרות. עכשיו חשוב שיהיה איתם, אם אתם צובעים עם מעריך, בלי איתם הזה אי אפשר לחבר אותו. אז אני מרכיב את המעריך. פה סוגר עם יד, בלי מפתח. וכבר על המעריך אני מרכיב את הבית דיזה עם דיזה. עכשיו אני אנתק את זה, ואני אחזיר את הבית דיזה אחרי שאני אפעיל את המכשיר. ובסוף מה שנשאר זה להרכיב את הידית נסיעה, נקרא לזה. וזהו. ועכשיו אנחנו נכין את הצבע, נסנן אותו ונכין את המכשיר לעבודה. אז בעצם כאן יש לנו את הצבע, פח חדש, זה ונדרספיד. היום אני הולך לצבוע טיח בוונדרספיד, זה צבע למילוי ראשוני, מיועד לבטון, לטיח, והיום יש לנו את המשימה לצבוע טיח בוונדרספיד. בעצם גם בגלל זה החלטתי לצלם את הסרטון, כי רוב התקרות שאני צובע זה תקרות לבנות, וקשה לראות את הכיסוי כשצובעים לבן על לבן, אבל פה בעצם טיח חום, וצבע לבן יהיה יותר קל לראות את הכיסוי.
אז עכשיו דלי הזה כבר מלא זמן עמד, חומר שם כבר לא מעורבב היטב. כל פעם אני ממליץ לערבב את החומר, כי הוא עמד, יש שם כל מיני גושים שצריך לערבב אותם. ותמיד ליד פח עם מים לנקות את המיקסר. ועכשיו מה שאמרתי שחשוב לסמן את הצבע, אז כאן יש רשת סינון מיוחדת, נתפסת ככה על הדלי, יש לנו פה פח נקי, ועכשיו שם מה שאני צריך. הופ. תקלה קטנה, לא להתרגש. חומר מאוד סמיך. מזל שתמיד יש מים ליד. בכל אופן עכשיו אני אצטרך להתלכלך בצבע, אתם תראו. שמתי בערך כמעט פח מלא. ועכשיו צריך לקחת ככה עם הידיים, לסחוט את כל החומר לתוך הפח, ואני כבר מרגיש שיש לכלוך בתוך השק. ישר את זה לדלי עם מים, דלי נקי. ועכשיו חשוב גם לדלל צבע במים. אני שם פחות או יותר 20% של מים, יש לי פה קרוב ל-10 ליטר של צבע, אז 20% זה 2 ליטר. זה בלבוק הזה, ועוד חצי ליטר. ועכשיו חשוב לתת ערבוב נוסף, לערבב את הצבע עם מים. חשוב שצבע יהיה אחיד, ככה למכשיר יהיה יותר קל לעבוד עם הצבע הזה. ועכשיו שם את הצינור יניקה לתוך הדלי, לתוך הפח, עמוק כמה שאני יכול. וכאן יש את הכפתור, תשימו לב, כאשר כפתור מצביע ככה למטה, זה מצב של פריים. כמובן יש צירקולציה של תוך הצבע בתוך המכשיר. כאשר אני מסובב לפה, זה מצב של ספרי. אז כרגע זה במצב של פריים, של צירקולציה רגילה. אני שם על העוצמה של 3, אני צובע רק בעוצמה של 3. עוצמה 4-5 לא היה לי צורך. אז אני מניח שעוצמה 3 זה פחות או יותר 80-85 בר. תשימו לב, פרט מאוד חשוב, פה יש כפתור קטן אדום, כל פעם שאנחנו מתחילים לעבוד, מכשיר עמד, ויש שם חלק מיוחד שנתפס, צריך לשחרר אותו. אז מדליקים. אחרי שראיתי שצינור הזה התמלא בצבע, בהתחלה הוא לא התמלא כי הייתי, עוד פעם, אני חוזר על עצמי, הייתי צריך כמה פעמים ללחוץ על הכפתור האדום בשביל לשחרר שם את החלק. עכשיו ראיתי שכאן התמלא צבע. עכשיו בלי דיזה אני אלחץ על המכשיר עד שירד לי צבע פה מהצינור. עוד פעם, לחץ 3, מצב פריים.
אני חייב לבצע את הפעולה הזאת עד שהחומר יצא כאן מהמעריך. ככה אני יודע שכל הלחץ יצא מהמערכת, ובמערכת יש רק חומר, רק צבע. עכשיו אפשר להרכיב את הדיזה ובית דיזה. צובע היום בדיזה 517, דיזה יחסית שמוציאה הרבה חומר. ועכשיו מרכיב את הדיזה. בית דיזה בעצם ואת הדיזה. וכאן את הכפתור הזה. עכשיו אני מעביר למצב של ספרי. לחץ 3. ולפני העבודה צריך לבצע בדיקה על איזשהו חלק מכוסה, נגיד כמו ניילון. מה שחשוב לראות שהקו צבע שאני מוציא שהוא אחיד, שאין פה פסים מהקצוות. הנה, אז רואים שפס צבע הוא אחיד. עכשיו, אם יש קצוות, אם מכשיר מוציא כאלה שפריצים מהצדדים, זאת אומרת שאו שאין מספיק לחץ, פשוט מכונה לא מספיקה לייצר לחץ כמו שצריך, צריך להוסיף לחץ במכונה, לעלות, או שצבע סמיך מדי. נגיד שמתם כבר לחץ פול עד הסוף ועדיין אתם מייצרים פסים, צבע סמיך מדי, צריך להוסיף עוד מים. עושים עוד פעם בדיקה. ככה זה צובע במצב כזה. אם אני עכשיו רוצה במצב כזה, אני מסובב את הדיזה. וזהו, עכשיו אני מתחיל לצבוע תקרה של טיח בצבע מילוי ראשוני ונדרספיד. חשוב מאוד להשתמש במסיכה במהלך העבודה. מסיכה עם פילטר רגיל, בנוסף פילטר פחם. אם אין מסיכה כזאת, לפחות M3 רגיל, כי יש עדים של הצבע, כי יש רסס באוויר, וזה לא בריא. חשוב להגן על דרכי נשימה.
אז סיימתי להתיז ועכשיו אני רוצה לשטוף את המכונה. אז אני צריך מים נקיים ובנוסף איזשהו פח. לפני שאני שם את הצינור יניקה בתוך המים נקיים, חשוב לנקות את הצינור, שלא יהיה יותר מדי בצבע, שלא ילכלך לנו את המים נקיים. ומטביע את הצינור יניקה לתוך המים נקיים. עכשיו מכונה על מצב פריים, בשום פנים ואופן לא על מצב של ספרי. ועכשיו מדליק אותה. אז רעיון שמפה מכונה לוקחת את המים נקיים ואת המים מלוכלכים אני מחזיר למשהו אחר. כרגע אני אפרק את הדיזה ואני צריך לשטוף את המכונה עד שירדו מפה מים נקיים. אז שמתי עכשיו ראיתי שהכבר מים פחות או יותר נקיים מתחילים לרדת, אני רוצה לנקות את הדיזה. אני מרכיב את הבית דיזה בחזרה. שם על מצב של ספרי פה. ומדליק את זה. ועכשיו אני פשוט רוצה לנקות את הדיזה, שהמים יצאו בלחץ, פשוט שם את זה בתוך המים שלא ישפריץ. תשימו לב בשום פנים ואופן לא לפתוח את הדיזה כאשר מכונה במצב ספרי. ובעצם ככה שוטף את המערכת של המכשיר עד שיורדים מפה מים נקיים. ברגע שיורדים מפה מים נקיים זאת אומרת שבפנים הכל נקי. וזהו, נשאר לפרק, להוציא את המים שיש בתוך הצינור, לשטוף כל החלקים בנפרד. חשוב לשטוף את הבית דיזה ששום דבר לא יסתם. לשטוף את האקדח וזהו. אם עכשיו שמים מכשיר לתקופה ארוכה, אפשר לשים טיפה שמן בתוך המכשיר. אם עכשיו צובעים בעוד שבועיים, בעוד חודש, זה בסדר, אז אפשר להשאיר אותו ככה. חברים, הסרט הזה נגמר. אם אהבתם את הסרט, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. אם יש לכם טיפים והמלצות, גם תרשמו בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ, זה לא עולה כסף. אני אשתדל להוציא עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.